יש לנו אורח חשוב, הרב מאור מארגון דור ישרים, אבל קודם אגיד דבר תורה אחד או שתיים בעניינה דה יומה. האם מותר לרבנים ללכת למרכז ההפגנה איפה שהשוטרים נאבקים במפגינים? יכול להיות מצד ששוטרים יפגעו ברב וזה יציס את המפגינים? האם יש עניין להפגין גם אם מטרה לא תושג וסתם יריב עם השוטרים? למשל ביום ראשון המיסיונרים נכנסו בסוף, האם מותר ללכת להפגנה שיש בה שוטרות? האם מותר להפעיל לחץ חברתי על שוטר בהפגנה כדי שהמטרה תושג במקרה שיש סיכוי סביר שזה יקרה? סיכום כל השאלות, האם זה בסדר הפגנה? תשובה, אני לא ארגנתי את ההפגנה, לא יודע מה צריך לקרוא בהפגנה. הרב טאו אמר לי תבוא להפגנה, אני בא להפגנה. וכיוון שאני לא יותר חכם ממנו ולא יותר צדיק ממנו, אם הוא אומר שזה בסדר, זה בסדר. נפלו כל הקושיות. פעם הקודמת ההפגנה הייתה בגשר המיתרים ולא, זה לא במסלול שלהם, אז אין שום בעיה, אלא זה מתוקשר וכו' וכו'. וכיוון שהגעתי לכך, הנה מה שאני אגיד. הכנתי בכתב, כי הרב טאו תמיד קורא מן הכתב, ואני לא יותר וכו' וכו', אז גם אני מן הכתב. אנו אוהבים את כל עם ישראל, גם החוטים וגם הסוטים, כי עם אחד אנחנו, לכן אנו מוחים, כי להם אנו דואגים ואנו אוהבים, ואנו אוהבים אפילו אלה שמתגאים שהם סוטים. ודאי גאווה היא מידה רעה, הכי רעה בעולם, כל שכן המתגאה שעושה עבירה, אכן זו עבירה גדולה, לא רק נגד התורה אלא נגד האנושיות הטבעית. שהרי אותו סוטה ממי נולד? מאבא ואמא, ולצערנו גם הם משפיעים על אחרים, במיוחד על ילדים קטנים שכידוע את חלקם הם גם מנצלים, וכמה מסכנים אותם הילדים המחליפים זהות, כלומר מרמים את עצמם שהדבר אפשרי על ידי תרופות וניתוחים, ואחר כך מתחרטים אכן דרך חזרה אוי כמה מסכנים הם. אך הם תמיד היו חוטים וסוטים, אך הם לא הניפו דגל על כך, או ליתר דיוק לא תמיד, כי עמים אליליים אכן ראו אפשרות כזאת. אוי להם שהפכו יוצרות, אוי להם שפגעו בטבעיות. אך בינתיים המוסר באנושות מאוד התקדם, וכואב לנו על אנשים, פרימיטיביים ולא מודרניים. לכן אנו מוחים, כאשר מדינה מדרדרת לתהום, אבל אנשי אמת מוסר ויושר מוחים, אז יש תקווה. אבל אם הם מכינים ראש,
בפני נסיגה אחורה, נסתמת התקווה. לכן אני נמשיך ללחם בעד הטבעיות התורה, אשר עד אשר יופיע האור הישר, הישר והמתוק. וזה של הבית. למה המסכת שלה נקראת מסכת פסחים ולא מסכת פסח? שמה תאמר, פסחים יש הרבה, כל שנה יש פסח, אבל מסכת שבת ולא מסכת שבתות, מסכת חגיגה ולא מסכת חגיגות, מסכת ראש השנה ולא מסכת ראשי שנה, מסכת יום הכיפורים ולא מסכת ימי הכיפורים, מסכת סוכה ולא מסכת... הבנו. תירוץ, אומר התוספות יום טוב, פסח ראשון ופסח שני. יש לו גם נפקי מיני להלכה, כי כתוב הרבה פסחים אסור לאכול סעודה אחרי חצות, אחרי פסח, ערב פסח ראשון וגם ערב פסח שני. חידוש. שאלה, למה באמת בפסח יש פסח שני? באמת ראש השנה שני, יום הכיפורים שני, סוכות שני, שבועות שני. אמר רבינו הרב ציודה, כי פסח זה יום הולדת של עם ישראל, ואם לא נולדת אז אין מה להתפלפל, כל מיני קלקולים ובלבולים אפשר לתקן, אבל אם לא נולדת אז מה יהיה? זה תירוץ ראשון למה המסכת נקראת מסכת פסחים. תירוץ שני, כי פעם היו שתי מסכתות, פרקים א', ב', ג', ד', י', שזה נוגע לנו, מסכת ה', ו', ז', ח', ט', שזה הולך על הקורבן. איך אתה יודע? כי ככה המאירי סידר. א', ב', ג', ד', י', נקודה, ה', ו', ז', ח', ט'. יתר על כן, בסוף פרק ד', הדרן הלך, פרק מקום שנהגו, וסליקה לפסח ראשון. בסוף פרק ט', מי שהיה, הדרן הלך מי שהיה תמה, וסליקה לפסח שני. עוד הוכחה, בסוף יש הלכות פסח בקצרה, לא יודעים מי כתב, אבל תלמיד חכם גדול, אחרי פרק ד' קיצור, הלכות קורבן פסח ראשון, פסח ראשון בקצרה, פרק ט', פסח שני בקצרה. אם כן, היו שתי מסכתות פסח, ייחדו אותם למסכת פסחים. ומכאן ל... דור ישרים. דור ישרים. מצווה גדולה לעשות בדיקת דור ישרים. גם לרווקים, גם למאורסים, וגם לנשואים, כדי למנוע תקלות. לפני דור ישרים, היית הולך לבתי חולים, רואה כל מיני תינוקות מעוותים, והלב שלך היה נשבר לרסיסים. מאז, במיוחד אצל החרדים, מאז דור ישרים, אתה לא פוגש תינוק אחד כזה. שמה תאמר?
איפה כתוב שאני צריך לבדוק? לא חייב לבדוק. איפה יש דין שחייבים לבדוק? יש הרבה הלכות, חייבים לברר, לא חייבים לברר. תשובה, גם אם נאמר שיש הלכות שלא צריך לברר, אלא סומכים על הרוב וסומכים על החזקה, אבל אם אתה רואה, אתה לא יכול להתעלם. כמו שכתוב מסילת ישרים, פרק ת' ערום, חכם, ערום, רעה, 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 ונסתר. הוא ראה את הרעה, אז הוא תפס מחסה. אבל אם הוא לא ראה, הוא לא חייב לתפוס מחסה, אלא להתחיל לחשוש, כי אם נתחיל לחשוש מכל דבר, לא נעשה כלום. ובסוף מידת הזריזות, פרק ת', שצריך להיות זריז. אם כן, ערום רעה, רעה ונסתר, היינו מדבר על הבנסתר מן הרעה אשר רואה. לא, תראו איזה ניסוח, לא ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. אם כן, אני לא רואה שיש מומים תורשתיים אצל ההורים, אז אני, אלא זה יכול להיות, אז אני לא צריך לחשוש ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. תשובה, אתה רואה, תשובת הרב איינשטיין, אתה רואה, זאת אומרת, אתה לא יכול לומר, הנה, סגרתי ידיים, אני לא רואה. דבר שאתה יכול לבדוק בבדיקה של חצי דקה, כמה זמן זה לוקח? 3 דקות. שלוש דקות, זה לא נקרא שאתה לא רואה, זה 3 דקות. אריה ברחוב, אני לא רואה אריה, תפתח את הדלת, תסתכל בחלון, זה לא נקרא. כתבתי את זה, לא זורר פה, יש הסכמה שלי בחוברת שלהם, ולכן חייבים לבדוק. אם אין מומים תורשתיים, יש כידוע, אם יש לאבא ואמא אותו מום, יש התפצלות ל4. ילד אחד אין לו כלום, ילד אחד יש לו שניהם, שני ילדים הם נשאים, יש להם אחד תקים ואחד לא תקים. זה סטטיסטיקה פשוטה של כיתה רב. אבל 1/4 זה הרבה, זה הרבה. אבל אנחנו התחתנו ויראה 5 ילדים ולא קרה. טוב, טוב, טוב. פה לא שיעור סטטיסטיקה, זה לא אומר כלום. ולכן, גם מי שיתארס, שעשה דור ישרים, אחר כך הוא ישקול לבטל את האירוסים או לא לבטל את האירוסים. לא צריך לבטל, אפשר לעשות הפריה מלאכותית, הפריית מבחנה. כלומר, מסתכלים בזרע הזה, זרע הזה, תקין. זה לא תקין, לא, מחזירים. זה לא גדל כל הזמן במבחנה, אחר כך מחזירים. וגם אם נשואים, וברוך השם הכל בסדר, אבל גם הילד הבא, אפשר. בדיקה, לא נעים כל הבדיקה הזאת, כל המבחנה הזאת, אבל ילד ואלמון, זה סיפור כבד מאוד. דוגמת נפש לילד, להורים וכולו. לכן, מצווה גדולה לעשות את הבדיקה. יש דברים שרגילים אצל אשכנזים, יש אצל ספרדים, יש אצל תימנים, יש אצל אתיופים, יש אצל נוסח אשכנז, נוסח ספרד, וכולו, אצל בלדים, אצל שמים, חס וחלילה, אותם חיידקים, זה לא. זה בשום פנים ואופן, זה לא יכול להיות. אבל יודעים את זה. אפשר גם לעשות כל הבדיקה. עכשיו, לא מודיעים מה יש בבדיקה. לא מודיעים. פוגש בחורה, הם אומרים, כן, לא. החרדים לא
ולא יודעים מי בעייתי. מבחין החרדים. מי שרוצה לדעת, אנחנו לעשות בדיקות בקופת חולים, יש יועצת גנטית, היא אומרת לך, על פי מה שאתה, אשכנזי, ספרדי, סיפור משפחתי, דוד, דוד, מה לעשות. אבל שם זה עולה מיליונים. אבל יש עשירים, ודור ישרים, זה עולה חצי גרוש, כמה? 150 ל-180. תלוי בקופה. אתה תלוי בקופה. חשבתי תלוי אשכנזים או ספרדים. תלוי בקופה. טוב. לתימנים יש הנחה. מה? לתימנים יש הנחה. לתימנים יש הנחה. למה לא אומר שלא נחתאים השם? אז כדאי לכם להתרתן עם תימנייה. זה לא חשוב, אתה אוהב אותה או לא, אבל חוסך קצת כסף. הרי שכבר התחתנו, שומר פתאים השם, עצרנו את המושג הזה. שומר פתאים השם. אבל זה על זה מדבר מסילת ישרים. פתאים זה על חשש רחוק שאתה לא יכול לבדוק. אמרו מותר לעשן, שומר פתאים השם. עכשיו זה לא פתאים, זה אידיוטים מדופלמים. שכל השנה כמות עולה של מתים, 8,000. אז זה לא עניין של פתאים. פתאים, זה אצל הפוסקים, אצל סכנה סגולית. כגון, זוגות, דברים כאלה. אבל אם זה סכנה ממש, זה לא ברור שומר שומר פתאים השם. עיין שם בסוגיה. לא כתבתי על זה מאמר בטעות. לא, מוזר מאוד. רב הזכיר באישון. מה? כתב באישון, מה שהרב אמר. כתבתי באישון, שזה לא שייך לשומר פתאים. זה נאמר בסכנה סגולית. סכנה סגולית, סכנה שאני לא יודע מבחינה רציונלית, מדעית, מה יש פה. אז זה שומר פתאים השם. לא לדרוך על סיפורן, אישה נס... אישה בהיריון וכו'. זה סכנה סגולית. ואחר כך גם אם זה סכנה, סכנה לא סגולית, אם זה חשש רחוק. אומנם פה זה יכול להיות שזה חשש רחוק. אבל אם זה קורה, זה אסון עולמי. כמו האמא באה אל הילד לרופא. אומר הרופא, אה, לא נורא. זה קורה לילד אחד מתוך 2 מיליון. אומנם הוא ימות, אבל זה נדיר. אבל זה לא נדיר, כי זה הילד שלה. הנחמה הסטטיסטית לא פועלת. תשובת הריבש. יש גשר, 100 אנשים עוברים, אחד נופל. בבקשה, בבקשה, עבור, עבור. מי טיפש לעבור על הגשר הזה? טוב, עכשיו נשמע דברים יותר מדויקים ועמוקים וחשובים ותוספות ורש"י ורב מאור.